חלק 2. תסתכלו, פעם ראיתי פה ילדה אחת קונה אופניים. אני לא יכולה להראות אותה, אבל יש פה גם את הסטיצ'ית ואת הסטיץ'. יש פה גם את הסטיץ' הנושם באמת, שזה כאילו לילד תינוק מגיל 0. יש פה גם את המתק הזה, 15 שקל, נראה לי אני אקח, כאילו, שווה, מה? אומייגאד, יש את זה של הקסמים, 50 שקל, זה עולה 100 שקל, זה פריירית אני. אוקיי, יש פה גם זה 35 שקל, מכת קוסמים, אומייגאד, אני הולכת לקנות פה למשחק, למשל זה עולה 20 שקל, בגלל שזה כאילו מתיחות בדרך, כזה און, אוף, ממש מושלם, גם זה. אותו דבר, כאילו הפעם זה מאוד שווה. וזה אני מאוד ממליצה. כאילו, open, close, ממליצה. גם את זה, הכל אני ממליצה, אוקיי? ועכשיו בואי איתי, אפילו שכבר ראיתי לכם, את הדברים של יום הולדת. אוקיי, אז כאן זה דברים של יום הולדת. כל הדברים של יום הולדת, כאלה מוציאים, לא יודעת איך קוראים לזה. זה כמו משאבה ובלונים, 20 שקל. יש פה עוד מס. שטרות לילדים. מה שאתם רוצים. מדבקות. יש פה פשוט סולם, כי הם הולכים להגיע למעלה להביא את כל היצירות. כנראה. שאני אקנה משהו ממש שווה. אני צריך כאילו להביא את זה לפה. איכשהו לעבור, בגלל שזה כאילו מאוד קשה. יש פה יותר מדי דברים, אז אני לא יכולה ממש לעבור. רגע, שלי תקועה. שנייה, בגלל שזה כל כך צר. עכשיו יש להם את הסופרמן. הצלחתי. ברמה הלכתי עם סרט טיפשה, אני טיפשה בסרט. אוקיי. עכשיו בואו נראה לכם את הפשט אוכל שאני לוקחת על בטוח. אוקיי, זאתי הראשונה. זאתי כאילו ממש חמודה, אבל לא נראה לי כי כל כך קטנה בשביל הלו קיטי, ואני לא לוקחת הלו קיטי, אז כנראה שיסתכלו אני ניקח אותה. אבטיח כזה טייפ אבטיח, שזה של רונלדו. כל דבר, זה קיימות באמת כל. זה מחדדים, אתם פותחים את זה, בופ, מחדדים. ופה אני לא יודעת שבזה יותר מדי דברים.